גייז, ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. היום יש לי שקית ענקית, ענקית, ענקית של אמפטיז, וחשבתי שעכשיו לקראת האביב הגיע הזמן לרוקן את זה, להראות לכם במה השתמשתי עד הסוף, ובמה אני אקנה שוב, מה אהבתי ומה לא אהבתי. הסרטונים האלה בדרך כלל ממש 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 ארוכים, אז אני ישר אקפוץ לעניינים. יש לי כאן ביודרמה, שזה המסיר איפור אהוב עליי. עשיתי לכם סקירה בבלוג שהמלצתי על דברים מאוד מאוד דומים מהפארם, ואני חושבת שאפילו אחד מהם, לא, אחד מהם אין לי פה, כי סיימתי אותו כשהייתי בקנדה, וכמובן שאני לא אסחוב דבר ריק יחד איתי חזרה לארץ. אז אני סיימתי גם את הבקבוק הדומה של לוריאל. בבלוג שלי אני בעצם המלצתי על גרניה, כי אני חושבת שהוא הכי משתלם והכי טוב, אבל תכלס תכלס, הביודרמה עדיין יותר טוב מכל אלה שהמלצתי בפארם, אבל אין ספק שהם דופים מספיק מספיק טובים לעומת המחיר. סיימתי את הפלמולב גורמי ספא צ'וקלט וייל. אני חושבת שבאחד הסרטונים דיברתי על זה ואמרתי לכם שלא אהבתי את הריח. שום דבר כאן לא השתנה, לא אהבתי את זה, אני בהחלט לא ארכוש את זה שוב. כן, לא אהבתי את זה בכלל, גרם לי אפילו לבחילה, אבל אני כזאת קמצנית שכשיש לי את זה אני חייבת לסיים את זה. סיימתי שמפו אחד האהובים עליי, שאין אותו בארץ, זה נורא נורא מעצבן. לגרניה בחול יש שמפויים, אני לא יודעת למה לא מביאים אותם לארץ. השמפו פיור קלין הזה הוא פשוט נורא נורא מנקה את הקרקפת, משאיר את השיער עם ריח טוב ורענן ונעים, זה הפורטיפיינג שמפו, אני חולה על זה, זה ממש מוציא את כל הדרי שמפו מהשיער שלי והכל, ותמיד שאני בקנדה אני קונה את זה, וזה נורא מעצבן אותי שאין את זה בארץ. מהסדרה של שוורצקופ, סיימתי את ה-Repair Rescue Deep Nourishing Shampoo וקונדישנר. אהבתי אותם מאוד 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 מאוד, אבל אם אני לא טועה, הם קצת יקרים ואני לא חושבת שאני ארכוש אותם. אהבתי אותם מאוד, אבל אני אוהבת כאילו לנסות עכשיו שמפויים שונים כל הזמן ולא יודעת, אני לא אקנה אותם. גם בתחום השיער, לא סיימתי אותו, יש לי בקבוק ענק של מרוקן אויל. יש פה בערך חצי, פשוט שמתי לב, תראו, מרוקן אויל. פשוט שמתי לב שיש לי עוד בקבוק חדש, והבקבוק הזה כבר יושב אצלי לפחות לפחות 3-4 שנים, אז אמרתי, הגיע הזמן לזרוק אותו, ואני חושבת שכן, אני פשוט אפתח את הבקבוק החדש. סיימתי את השימרינג באת בידס של מייקל קורס, אין לי יותר מדי מה להראות לכם כי זה ריק, אני בהחלט הולכת לשמור אבל את הקופסה, כי אני חושבת שהיא מהממת, ואני עוד לא יודעת מה אני אעשה איתה, אבל אני שומרת אותה. לא ארכוש את זה, זה יקר, כתבתי בבלוג שלי שכאילו מעבר ללעשות צבע יפה במים הוא לא באמת נותן כלום, אני עדיין מרזיקה בזה ולא הייתי ממליצה על המוצר הזה, הוא ממש יקר וסתם. מאותו סדרה של השוורצקופ, ה-Repair Rescue שהראיתי לכם מקודם, זה המסכה לשיער, את כל הסדרה הזו ממש אהבתי, אז כנ"ל גם לגבי המסכה, אותו דבר השמפו והמרכך. גם בתחום השיער לא סיימתי אבל לא אהבתי בכלל, אז אני פשוט מעיפה את זה. זה המסכה לשיער של מון פלטין. שמתי לב שאני פחות אוהבת את הסדרה הזו, זה ה-Black Caviar and Silk Protein. זה היה לי פשוט מאוד מאוד כבד על השיער, ולא יודעת, אני אישית פחות התחברתי. אני כבר אשאר בתחום השיער, כי אני רואה שאני ממש בתחום הזה. המיתיק אויל של לוריאל, סוף סוף סיימתי את הבקבוק הזה, קניתי את הבקבוק הזה, נו, תעשה פוקוס. המיתיק אויל הזה קניתי כשהיינו בצרפת לפני 3 שנים, ורק עכשיו סיימתי אותו והשתמשתי בו מלא. אני מתה על השמן הזה. הריח מדהים, הוא הרבה יותר קליל מהשמן המרוקאי, זה השמן האהוב עליי לשיער, ואין ספק שאני הולכת לרכוש אותו שוב. סיימתי מי פנים לאור רגיש של סבוקלם, אני מתה על המוצר הזה, אני חושבת שזה מי פנים ממש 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 טוב, והוא מרכך את האור, ואין ספק שהייתי ממליצה עליו. Lush Rose Argan Body Conditioner, אני ממש ממש אהבתי את זה, אני לגמרי הולכת לקנות את זה שוב, ממש סיימתי עד הטיפה הכי הכי אחרונה שיש. בעצם מה שזה, אגב לש עושים משלוח לארץ, מהאתר הבריטי שלהם, לא האתר האמריקאי, אז שימו לב שאתם באתר הבריטי. מה שזה, זה בעצם קונדישנר, כמו קונדישנר לשיער, פשוט לגוף. בזמן שאת במקלחת את שמה ממש שכבה טובה על כל הגוף, ואת ממשיכה לעשות משהו אחר, לא יודעת שיער, פנים לשטוף, לא יודעת משהו, נותנת לזה לשבת על הגוף, ואז את שוטפת, וזה פשוט משאיר את הגוף כל כך כל כך נעים, שבאמת לא צריך קרם לחוט אחרי, או קרם גוף אחרי.
מתה על המוצר הזה. אני גם אישית נורא נורא אהבתי את הריח. הריח הוא כזה, אני יכולה להבין למה יהיו אנשים שלא אהבו את זה, אבל אני אישית מאוד אהבתי. אומייגאד, יש לי כל כך הרבה. ה-cleansing oil balm של The Face Shop, דיברתי על The Face Shop בערוץ שלי, ממש סיימתי את זה עד הסוף, זה נראה ככה, אני לגמרי הייתי ממליצה על זה, אני חיפשתי את זה שהייתי עכשיו בקנדה, רציתי לקנות עוד ולא מצאתי, אז מתישהו אני אקנה עוד, זה בטוח. ה-Beauty Blender, Blender Cleanser, זה הסבון הרשמי של Beauty Blender לניקוי ה-Beauty Blender, כמה פעמים עכשיו אמרתי Beauty Blender, לא ירכוש את זה שוב, זה היה מאוד מאוד יקר, זה עבד, אבל אני מוצאת שדברים אחרים אפילו עובדים לי יותר טוב, לא ירכוש את זה שוב. ביבי קרים של סבוקם, לא סיימתי את זה, אבל גם יש לי את זה במגירה כל כך הרבה זמן שאני כבר זורקת, ואני מוצאת שאני מאוד מאוד אוהבת את זה, אבל הוא לא כל כך מתאים לסוג אור שלי, ואני פשוט מוצאת את עצמי לא באמת משתמשת בזה, אז אני פשוט זורקת את זה. וכמה מכם שאלתם אותי לגבי... כאילו למה אני לא מגרילה או נותנת מוצרים שאני זורקת, אז זה ממש ממש מגיל ואני לעולם לא אעשה את זה לצופה שלי, שאני אגריל משהו שהיה בשימוש, כי זה מגיל. אני גם לא אמכור את המוצרים האלה כאילו באיזה אתר פייסבוק כזה שמוכרים דברים משומשים, אני אישית בחיים לא הייתי קונה איפור משומש ממישהי שאני לא מכירה, אותי לפחות זה מגיל, אז לא הייתי עושה את זה למישהי אחרת. דברים שאני פשוט נורא לא אוהבת אני מעבירה לחברות שלי או גיסות שלי וכאלה. יש לי את הבושה מייקאפ ברייקינג קול קלנזינג אויל, זה אחד השמנים לפנים שאני הכי הכי אוהבת, שמפרקים איפור ופשוט מנקים כל כך טוב את האיפור. אפשר לקנות את זה בספורה, אם אתם נמצאים בחול, אני ממש ממליצה על זה, הוא גם לא כזה יקר, הוא עולה משהו כמו 20 ומשהו דולר, והוא מחזיק המון המון זמן ומסיר נהדר. ניסיתי את הקולאב דרי שמפו, קניתי את זה כשהייתי בלונדון, זה הדרי שמפו של רות' קרילי, אם אתם מכירים, מהערוץ יוטיוב, A Model Recommends. נורא רציתי לפרגן לה, כי היא יוטיוברית, ואני אוהבת לפרגן לעוד יוטיוברים ובלוגרים שמוצאים ליינים משלהם, אבל לא אהבתי את המוצר. עצוב לי להגיד את זה, אבל ממש לא אהבתי. קניתי את ה-Yes to Cucumbers Soothing Facial Wipes, כי זה גם חברה ישראלית, כאילו בבעלות של ישראלים, ורציתי לפרגן, וגם כי שמעתי הרבה דברים טובים על הדברים האלה, אהבתי אותם מאוד, אבל אני לא יודעת אם הייתי רוכשת אותם שוב, זה לא כזה שינה לי את החיים או משהו כזה. את המסכה לפנים של ביולוג'יק רשרש, ואני כבר רכשתי אחד חדש. זה המסכה שבעצם, כל התמונות האלה באינסטגרם, אם ראיתם אותי עם כאילו משהו חום כזה בגוון הזה על הפנים, כן, זה אחלה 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 מסכה, אני מתה על זה, אני גם משתמשת בזה נקודתית על פיצונים. אני קונה את שלי בחנות כיסו בתל אביב, מלא פעמים אני מדברת על כיסו, דיזינגוף 306, אם אתם הולכים לשם תגידו לאריקה שאני שלחתי אתכם, זה מהמם. אני גם משתמשת בקרם לילה שלהם עכשיו, או קרם פשוט, אני פשוט משתמשת בו בלילה. מוצר מדהים, מה שהוא בעצם עושה זה ממש ממש טוב לכל סוגי האור, אבל בעיקר מעורב שמן, הוא פשוט ממש מנקה טוב את הפנים, משאירים אותו משהו כמו 20 דקות, יש לזה ריח נורא חזק של שמרים, אבל אני מאוד מאוד ממליצה אם יש לך אור שנוטה להיות שמן או אקנטי, הוא מדהים. אומייגאד, יש לי פה כל כך הרבה קונסילרים. יש לי כאן 4 קונסילרים ש... יכול להיות שיש לי עוד בפנים, אבל זה מה שכרגע תפסתי. הבובי בראון טינטד איי ברייטנר, אחלה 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 קונסילר, בואו נראה אם הוא יעשה לכם פוקוס. זה אחלה אחלה איי ברייטנר קונסילר, מאוד מאוד מאיר, ממש ממש אהבתי אותו, וזה בגוון פורסלן פיץ' 6, והגוון היה לי ממש טוב. יש לי כאן את המייבלין פיט מי קונסילר שסיימתי, שאני יותר מדי מה להראות לכם, כי הוא ממש גמור. אני משתמשת בגוון 10 לייט. ויש לי פעמיים את הנארז רדיאנט קרימי קונסילר, ואני משתמשת בגוון ונילה 2, לייט 2. כבר קניתי את זה שוב, אתם כבר יודעים, זה אחד הקונסילרים האהובים עליי. יש לי פעמיים את הקרבן בלאק ליינר אינטנס של לוריאל, מתה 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 על האייליינר הנוזלי הזה, קוראים לו סופר סלים בארץ, אמרו לי, לא יודעת, לא קניתי אותו בארץ אז אני לא בטוחה לגבי זה, אבל זה מגיע עם אפליקטור כזה ואני חושבת שזה אייליינרים הכי הכי טובים שיש.
סיימתי את הקליניק אקני סולושנס אויל קונטרול קלנזינג מסק, עוד מסכה ממש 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 טובה, שאם זה יעשה פוקוס תוכלו גם לראות, אבל מסכה ממש ממש טובה לאור שנוטה לפיצונים, כי זה על בסיס חומצה סליצילית, אני ממש ממש אוהבת את המסכה הזו ומאוד מאוד ממליצה עליה. החלטתי לזרוק את הלוריאל טרו מאץ' מייקאפים האלה, כי מצאתי שהם פשוט לא בגוונים שלי, הייתי משתמשת בכהה פעם לעשות הצללות, אבל הוא פשוט כתום וורוד מדי, ומצאתי שאני לא משתמשת בזה, וזה גוון C2, ופשוט בחול יש גוון N1 שהוא מתאים לי יותר, אין אותו בארץ, אבל קניתי אותו כשהייתי בחול, אז החלטתי לזרוק את אלה פשוט בגלל הגוונים. יש לי כאן את הפריימר לומי מג'יק של לוריאל, אני ממש ממש אוהבת את הפריימר הזה, הוא מאוד מהיר, הוא מאוד קורן, הוא מאוד מזכיר את הסטרוב קרים, אבל הרבה יותר נוזלי וקליל, ולכן אני גם אוהבת אותו לאור שמן. אני זורקת את שלי, כי פשוט הוא הרבה זמן היה במגירה, המים והשמן כאילו התפרקו והמוצר כבר לא כל כך עובד, אז אם יש לי טיפ בשבילכם זה תשתמשו בזה מהר כי הוא מתקלקל די מהר. יש לי כאן עוד פריימר, זה אחד הפריימרים האהובים עליי של סוטיס, כבר דיברתי עליו, הוא מחליק נקבוביות וגורם למייקאפ להיות הרבה יותר יפה, חלק ועמיד לכל סוגי האור, את זה אני כבר רכשתי שוב, מתה על זה. מסקרה טלסקופיק של לוריאל, אחת המסקרות אהובות עליי, ולא רכשתי עדיין שוב כי יש לי כל כך הרבה מסקרות, אבל אני מתה על המסקרה הזו. מייקאפ Avon Ideal Flawless Invisible Coverage Liquid Foundation, סיימתי את המייקאפ הזה, וזה לא קורה הרבה שאני מסיימת מייקאפ, אז זה פשוט מראה לכם כמה אני אוהבת אותו, אז אם יש לכם דרך להשיג Avon, מאוד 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 ממליצה. את הסבון פנים facial cleanser של Neutrogena, זה ה-Deep Clean, אני חושבת שזה אחלה סבון פנים בסיסי מהפארם, שיכול לעבוד לאור רגיל עד שמן. שלום עידן. שלום, אשלי. אני באמצע סרטון. היית מה זה? לא שמעתי אותך נכנס. לא. סיימתי את הגולדן שוגר סקראב של Bath & Body Works, בריח Paris Amour, נכון? כן, Paris Amour. אחלה שוגר סקראב, אני מתה על זה, הוא מאוד מאוד מחוספס, פילינג לגוף, למקלחת, אחלה. סיימתי עוד גלם גלו, המסכה אחד האהובות עליי. זה נמכר בספורה, זה עולה $70 הדבר הקטן הזה, אבל זה שווה כל סנט, זה בצבע כזה מגיל, ואחלה אחלה מסכה גם, מנקה את הפנים, מנקה את הנקבוביות, ממש רואים את הנקודות ברגע שבאים להסיר אותה, זה ממש ממש מגניב. סיימתי, סיימתי פה, יש פה כמה איילנרים נוזלים, עוד 4, אומייגאש, את הליקוויד איילנר של NYC, קניתי גם כזה אחד חדש, אני חושבת שהוא נהדר, את האינקליינר של קרליין, ש... פחות אהבתי, לא כל כך התרשמתי, בסדר, לא משהו מיוחד. את הסטילה, Stay All Day Waterproof Liquid Liner שאני קונה שוב ושוב ושוב, וכבר קניתי אותו עכשיו שוב. ואת the Super Slim Infallible של לוריאל, זה בוודאות יש בארץ, אני יודעת, וזה נראה ככה, ואני חושבת שגם זה אחד האייליינרים הכי טובים שיש. לוריאל עושים אייליינרים נהדרים. יש לי פה עוד אייליינר של לייף, זה ה-Easy Eye Liner, True Black. אני חושבת שזה אחלה אחלה ליינר, הוא פשוט קצת אבלי מדי השפיץ שלו, אבל הפורמולה בהחלט עמידה לא נמרחת מצוינת. עוד אייליינר שחור שממש לא אהבתי והשתמשתי, לא הוא חום, לא הוא שחור, השתמשתי בו אולי פעמיים וזרקתי אותו, הוא של Physicians Formula, ואני חושבת שהוא על הפנים, הוא נמרח, קשה לי לשים אותו, וממש ממש לא ממליצה על הליינרים של Physicians Formula. יש לי פה עוד אייליינר שחור של Benefit, זה ה-Their Real Push-Up Liner. ממש אהבתי את הקטע בהתחלה, אבל החומר מתייבש כל כך מהר, שהוא כאילו, זה האפליקטור שהוא ממש מגניב, זה כאילו איילנר ג'ל באפליקטור כזה, אבל הוא התייבש כל כך, ופשוט כל פעם שבאתי להשתמש בזה זה היה יבש, וזה לא נמרח יפה, וזה נורא תסכל אותי, שפשוט זרקתי אותו באיזשהו שלב. יש פה עוד איילנרים? כן, את האיילנר, That's where I draw the line של אייקו, אני גם את זה מאוד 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 אהבתי, אבל הוא מתייבש די מהר והוא לא זול, נמכר בחול. אני חושבת שאחד האיילנרים הכי טובים שהשתמשתי בו, אבל הוא מתייבש כל כך מהר והוא יקר, אז לא כזה משתלם. יש לי כאן, מה זה? מסקרות.
אוף, איך זה נראה, סליחה. זה ההיפנוס דרמה של לנקום, מסקרה שפעם פשוט כל כך כל כך אהבתי, היא הייתה אחת האהובות עליי, אבל מאז מצאתי הרבה יותר טובות, אז אני לא ארכוש אותה שוב. האקסטרים פארטי מסקרה של בובי בראון, גם מסקרה טובה, לא נפלתי, לא ארכוש אותה שוב, זה בטוח. ואת הבורז'ווה ווליום 1 סקנד, מסקרה, אחלה אחלה מסקרה שעושה המון המון נפח, והשתמשתי בזה במזוודת איפור שלי וסיימתי אותה, ואני חושבת שהיא אחלה אחלה מסקרה. אוף, יש לי פה עוד מסקרה, זה ה-YSL Baby Doll מסקרה, מברשת סיליקונית. ממש ממש אהבתי את האפקט שהמסקרה הזו נותנת לי, אבל היא נמרחת עליי, אז אני לא אקנה אותה שוב, בטח שלא במחיר על זה. Maybelline Instant Age Rewind קונסילר, אחלה אחלה קונסילר, מתה על זה, כבר נראה לי השני או שלישי שאני מסיימת. מייקאפ של קליניק, ה-Even Better, לא סיימתי אותו, כי אני חושבת שאני קצת יותר מחצי ממנו, אבל מצאתי שאני פשוט גם לא כל כך משתמשת בו. סבבה, אני לא מתה עליו, עליי, ויש לי אחרים שאני פשוט אוהבת יותר. אני לא אקנה אותו שוב, והחלטתי לזרוק אותו. יש לי כאן בראוויז של אנסטסיה, זה האיפרון גבות אהוב עליי כרגע. יש לי גם את של אורגלאס, אני מתה עליו, את הארץ', אבל גם זה מוצר כל כך יקר, זה עולה איזה $40, והוא נגמר כל כך מהר, שאני לא ארכוש אותו שוב. אני חושבת שאנסטסיה עושה אחלה אחלה עבודה ועולה חצי מחיר, אז למה לא? הקולר טאטו של מייבלין בגוון Too Cool, הוא לגמרי התייבש לי אז אני זורקת אותו. לא ארכוש את זה שוב, כי גם אני אוהבת את הקולר טאטוז אבל לא את כל הגוונים, וזה גוון שהיה פחות מוצלח בעיניי. כן, ככה. Exuviance Matte Perfection, קרם לחוט שעושה מט, סיימתי את זה וזה אחלה אחלה מוצר. גם את זה הייתי לגמרי ממליצה עליו, אבל כרגע אני לא רצה לקנות אותו שוב. אגב, Exuviance אפשר גם לקנות אצל חנות כיסו. את ה-L'Oreal Liquid Liner Infallible, הג'ל ליינר של L'Oreal, אחלה אחלה ג'ל ליינר, פשוט התייבש לי, בערך חצי השתמשתי, קניתי אחד חדש. עכשיו שהייתי בחול, אני חושבת שזה אחלה אחלה ג'ל ליינר. השתמשתי במסכה של The Face Shop, דיברתי על אלה כבר בערוץ שלי, אני השתמשתי בהרבה יותר, פשוט שמתי אחד בפנים בשביל לא לשכוח לספר לכם על זה, אבל כבר סיפרתי לכם באחד הסרטונים בגרירה שלי בעצם מקנדה, אז כאילו מיותר, לא אספר לכם עוד על זה. השתמשתי בדוגמית של קווה קווה, שמפו ומסכה, מתה על זה, אין ספק שאני רוצה לקנות את זה בגודל המלא, ממש ממש נהניתי מזה. קרם עיניים Eye Excellence של PCA Skin, קרם עיניים ממש ממש טוב, ממש כליל, באמת ראיתי שהוא עושה שינוי אצלי, סיימתי את זה בערך בשנה, פחות אפילו. את הסדרה הזו של ספורה, פשוט מצאתי שזה יושב אצלי כבר כל כך הרבה זמן ואני לא באמת מצליחה לסיים. את ה-Cleansing Milk ואת הטונר, ושמתי לב שבטונר יש אלכוהול ואני מעדיפה להשתמש בדברים שאין בהם אלכוהול, אז אני החלטתי לזרוק גם אותם. פריימר של קריולן, ה-Perfect Matte, סיימתי את זה, זה היה במזוודת איפור המקצועית שלי והשתמשתי בזה. נו, תעשה לי פוקוס, לא יודעת למה, המצלמה לא רוצה להפסיק להתפקס ממני, אבל בכל מקרה, הפריימר של קריולן באמת עושה מט, ממש סיליקוני, ממש בסיסי, אני לא אקנה אותו שוב, כי אני מצאתי גם דברים שאני אוהבת יותר, מעדיפה של סמשבוקס, מעדיפה שלי למקיאז', לא אקנה את זה שוב, אבל זה כבר היה במזוודת איפור שלי פה כל כך הרבה זמן, שכבר החלטתי להשאיר אותו שם ולסיים אותו. הסש ויט התחיל להיות לו ריח, פשוט נורא נורא מגיל, באיזשהו שלב. אני אוהבת את הסש ויט, אבל זה לא הטופ קוט האהוב עליי. הייתי אומר שהוא הטופ קוט האהוב עליי שאפשר להשיג בארץ, אבל הטופ קוט האהוב עליי באמת, זה הטופ קוט של INM, Out the Door, כבר הראיתי את זה כל כך הרבה פעמים בערוץ, ובכל אמפטיז כזה נראה לי יש אותו. יש לי כאן מוצר של דיור שנהיה לו ריח פשוט גועל נפש. זה בעצם קרם לציפורניים, ויש לזה ריח נורא נורא חזק שאני לא אוהבת, הוא נורא נורא גופי, נורא עבה, אמורים לשים את זה על הציפורניים בלילה לפני שאת הולכת לישון, פשוט הרגשתי שזה כאילו נורא דביק, ולא אהבתי את זה בכלל, וזה מוצר כל כך יקר וחבל. סיימתי את הקרם ידיים הקטן הזה של Origins, ואני לא אהבתי אותו, אני לא הולכת לקנות אותו, זה בטוח, וגם לא הייתי ממליצה עליו. מחברת Fresh, ה-Sugar Rosé, ה-Tinted Lip Balm, סיימתי את זה, אני חושבת שגם כאן אהבתי את זה, אבל אני אוהבת את הרגיל בלי הגוון, זה יש לו גוון כזה,
ואהבתי את הרגיל יותר, עושה הרבה יותר לחוט לשפתיים. זה לא כזה עושה לחוט, סתם צבע, לא יודעת, יקר, לא יקנה את זה, לא ממליצה כל כך, אני חושבת שיש יותר טובים. כמעט סיימנו כאן, יש כאן עוד שני מוצרים. מוצר של ביוטי קר, שפשוט כל כך לא אהבתי אותו, שלא השתמשתי בו אף פעם, ואני פשוט זורקת אותו. זה עיפרון צללית, מקצועי, מינרלי, עמיד במיוחד. לא עמיד, לא מקצועי, לא מינרלי, לא פיגמנטי, לא עושה כלום. זורקת אותו, והוא עלה איזה 3 שקלים, אז אני לא מרגישה גם רע עם זה. והקול אפקס מייבלין, איישאדו סטיק גם, כאילו בגוון אפור כהה כזה, לא טוב, לא הייתי ממליצה עליו. לא חושבת שיש את זה בארץ, אז אל תדאגו. זהו, הגענו לסוף השקית, וזאת הרגשה כל כך satisfying, איך אומרים? מספקת. לדעת שאני סוף סוף יכולה לזרוק את כל המוצרים האלה ולפנות מקום לעוד מוצרים חדשים. אני מקווה שאהבתם את הסרטון הזה, הם תמיד כל כך ארוכים, אבל אני מרגישה צורך כל פעם לעשות אותם, כי אני אישית נורא אוהבת לצפות בסרטונים כאלה, ואני חושבת שגם אתן. אז אני מקווה שיש לכם אחלה יום, אני אוהבת אתכם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. ביי! אני לוקחת חתיכה קטנה מ-א' ומעבירה ל-ב'. ואז עוד פעם יש לי שתי חתיכות. אני לוקחת מבית חתיכה קטנה ומעבירה לאלף.